שלום לכם. אחת השאלות המרתקות בשנים האחרונות זה לאן הולכת החברה החרדית. האם היא הולכת להשתלבות או הולכת להתבדלות? לסגרגציה אם תרצו או לישראליזציה? ומה בכלל הוויכוח הגדול שכולכם בוודאי רואים בין גדולי תורה חרדים, ויכוח שמטלטל את החברה החרדית, לפעמים ממש נוגע או לא נוגע באלימות, אבל יש שם משהו בפנים, בתוך החברה החרדית, בתוך הקופסה השחורה הזאת, משהו קורה שם בפנים, וזה הסיפור של הדקות הקרובות. ואני רוצה לקחת אתכם למסע של שלושה דורות של החברה החרדית בישראל. מסע קצר. הדור הראשון של החברה הישראלית, דור כידוע 25 שנה, מתחיל ב-1948, ובאורח פלא מסתיים בדיוק ב-1973, רגע המשבר אולי הגדול ביותר של החברה הישראלית. אבל בדור הראשון של החברה החרדית בישראל, החרדים מתגוררים בכל מקום. למעשה, עשרות אלפי חרדים עולים בעיקר ממדינות מזרח אירופה, וגרים בחולון ובבת ים ובנתניה ובאפולה, ובחדרה ובבאר שבע, בתל אביב לבדה יש אדמו"רים, יש מאות בתי כנסת. החברה החרדית חיה ותוססת ומשולבת בכל מדינת ישראל. הגברים עובדים בדרך כלל במקצועות חופשיים, הילדים לומדים איפה שלומדים, וככלל אנחנו יכולים לראות חברה חרדית ש רואה את עצמה כחלק מהמכלול הישראלי, אבל עם מאבק אחד גדול שמתחולל בשנים הראשונות למדינה, וזה מאבק על הפרסיה הישראלית. בעצם יש מאבק גדול בין החילונים לחרדים, איך תעוצב דמותה של רשות הרבים הישראלית במדינה. אנחנו יכולים לראות את זה למשל דרך הפגנות השבת. מי זוכר? פעם, בשנות ה-50, היו הפגנות שבת, הפגנות מרות. אמנם, מי שארגן אותם, מי שמשך אותם, זה אנשי היישוב הישן, מירושלים ומבני ברק, אבל הציבור החרדי בהמוניו הצטרף להפגנות הללו מתוך רצון לעצב את דמותה של מדינת ישראל. ההפגנות לא היו באזורים החרדיים. הפגינו ברחוב דיזינגוף בתל אביב נגד פתיחה של בית קולנוע. הייתה באמת, היה ויכוח גדול, איך תראה מדינת ישראל. ויש לזה גם דוגמאות נוספות. בדור השני, שמתחיל בתחילת שנות ה-70, ואפשר להגיד שהוא משלים את עצמו במהפך של 77, הדור השני לחרדיות הישראלית מבין שמדינת ישראל היא חילונית. ולא רק שהיא חילונית, היא הולכת ונהיית יותר חילונית. ולמעשה החרדים מבינים היטב שבוויכוח או במאבק על צביונה של המדינה הם הפסידו. ומכיוון שכך, בדור השני למדינה, החברה החרדית משנה לחלוטין את האסטרטגיה ועוברת ממה שאנחנו מכנים חינוך מחסן למה שמכונה חינוך חוסם. אז שתי מילים על המושגים הללו. כל מי שהורה לילדים מכיר את זה בפועל. יש שתי דרכים איך לחנך ילד. יש שתי דרכים איך לעצב ילד. דרך אחת, תמנע ממנו את הסכנה. תעלים ממנו את הסכנה. דרך שנייה, תחסן אותו מפני הסכנה. תיתן חיסון לילד או לא תיתן חיסון לילד. זוהי ההתמודדות. מאוד קל בחינוך החוסם, אתם יודעים למה? משום שא', הוא לא דורש התמודדות עם הסכנה, וב', המחיר הוא יחסית, מה שאנחנו קוראים לו תופעות הלוואי, הן יחסית קטנות, המחיר קטן. אבל איפה הבעיה? אם אתה מחנך בחינוך חוסם, מה קורה כאשר יוצאים? קחו ילד שלא קיבל חיסון, מה קורה כאשר הוא יוצא ונפגש עם חיידקים,
הוא לא מחוסן, גופו לא מחושל. הדור הראשון לחרדיות הישראלית, בדומה קצת לציונות הדתית, הדור הראשון לחרדיות הישראלית מחנך בחינוך מחסן. לגור בתל אביב, רבותיי, ביחד עם אוכלוסייה חילונית, זה חינוך מחסן. זה חינוך שאומר, תראה, יש כאלה שהולכים לים בשבת, אנחנו הולכים לבית הכנסת, זה מעלה לך שאלות, בוא אני אסביר לך את התשובות. אבל הדור השני מבין שמכיוון שאנחנו כבר לא יכולים להשפיע על הפרסיה הישראלית, אנחנו עושים אחורה פנה. והחברה החרדית עוברת לאסטרטגיה שבגמרא היא מכונה, תן לי יבנה וחכמיה. מה זה? מסתגרים בדלת אמותינו, ופחות אכפת לנו מה שקורה מבחוץ. והחברה החרדית סוגרת את עצמה בתוך חממות. חממה אחת קוראים לה בני ברק, חממה שנייה קוראים לה מודיעין עילית, ביתר עילית, אלעד, שכונות בירושלים, אמנואל, רמת בית שמש וכן הלאה. וזה המעבר לחינוך החוסם. היציאה החוצה היא אינסטרומנטלית, אין לה שום משמעות, היא טכנית בלבד. אני יודע שגבולות הגזרה שלי הם קוקה קולה עד מכון מור. שם אני חי, זו הבועה שלי. מעבר לזה, לא מעניין. לא מעניין ברמה, במישור של מה קורה שם, לא מעניין במישור של הערבות ההדדית. נכון שהערבות ההדדית לכלל ישראל קיימת, אבל בגדול אפשר להגיד שבשנת 77, ההצטרפות של החרדים לקואליציה של בגין מאפשרת את ההתנתקות של החרדים ממדינת ישראל. ובדור השני אנחנו יכולים לראות יותר ויותר חרדים שנכנסים פנימה. אבל לזה יש מחיר גדול שאפשר להגיד יוצא החוצה בדור השלישי. זה הדור שלנו. הדור השלישי פחות או יותר מתחיל בתחילת האלף הנוכחית, כן? בשנת 2000. והחרדים חשים את עצמם לחוצים מבפנים ומבחוץ. א', תקשיבו, זה כבר ספינה של מיליון איש. 940 אלף חרדים פחות או יותר יש היום במדינת ישראל. זה לא מעט, זה חברה עם שוליים רחבות ביותר. אנחנו יכולים לראות קשיים כלכליים שנובעים מקיצוצים, שנובעים מזה שהעוגה צריכה להכיל הרבה יותר פיות, שנובעים מזה שהרנטות מגרמניה נגמרו, שנובעים מזה שיוקר המחיה עלה, תחשבו על הדיור. כל זה משפיע מאוד. אנחנו חיים בעולם של שינויים תרבותיים עצומים. איך משפיע האינטרנט על החברה החרדית? האינטרנט שסודק לחלוטין את החינוך החוסם. למה הוא סודק את החינוך החוסם? כי החינוך החוסם בנוי על הפרדה גיאוגרפית. אבל בעולם האינטרנט לגיאוגרפיה אין שום משמעות. אני יכול להיות בבני ברק, אבל במחי הקלקה אני נמצא בכל מקום אחר. החינוך החוסם בנוי על מידע מסונן, כשבסופו של דבר, כשיש לי אינטרנט, אני יכול לראות כל דבר. אז הבעיה מבחינת החינוך החוסם היא לא תכנים לא צנועים. הבעיה זה גוגל, הבעיה זה ויקיפדיה, אני יכול לקרוא כל דבר. החברה החרדית נמצאת במקום שבו היא מבינה שקורה משהו. שהחינוך החוסם שהונהג בדור הקודם, יכול להיות שהופך להיות פחות ופחות רלוונטי. תוסיפו על זה קשיים הנהגתיים והיעדר הנהגתי, ותוסיפו על זה את הלחץ שבא מבחוץ, מהחברה החילונית, שאומרת, אנחנו כבר במידה מסוימת לא מוכנים לקבל את ההתנהגות הזאת לאורך זמן, ואנחנו רוצים לדעת האם אתם חלק מהמשחק הישראלי, וחלק מהמשחק הישראלי זה אומר, האם אתם חלק מהחוזה החברתי שאומר שירות צבאי, שאומר השתתפות בכוח העבודה, שאומר אחווה וגורל אחד. והסיפור הזה מביא את החברה החרדית של הדור הנוכחי אפשר לומר לדילמה. איך אנחנו ממשיכים מכאן? ופה מתחילה ההתפצלות בתוך המחנה החרדי. ישנה קבוצה שהיא אפשר לקרוא לה חרדיות משתלבת. כלומר, חרדיות שמבינה, חרדיות פרגמטית יקראו לזה, שמבינה שדברים משתנים וצריך להגיב עליהם. תחשבו, בשנת 99,
סך הכל לפני 17 שנה, עבר משכן בשבת של חברת חשמל, והחרדים פרשו מהקואליציה. 17 שנה אחרי זה, ב-2016, מקימים כותל רפורמי, והחרדים לא פורשים מהקואליציה. עכשיו אפשר להסביר למה, אבל אפשר להגיד רק דבר אחד. משהו קרה, משהו השתנה בתוך הציבור החרדי. והמחלוקת החרדית היא בדיוק על העניין הזה. האם אנחנו מוכנים לקבל את השינוי, או אנחנו אומרים הכל כבימים עברו? האם אנחנו עוברים חזרה לחינוך מחסן, או שאנחנו אומרים עדיין אנחנו מחזיקים בחינוך חוסם? ואני אסיים בשאלה קטנה. לפני 99 שנים, שנת 1917, יושבת בחורה בקרקוב בפולין, קוראים לה שרה שנירר. שרה שנירר מייסדת בית ספר, קוראים לו בית יעקב. היום כל הבנות החרדיות לומדות בתיכון שנקרא בית יעקב. זה הנורמה. אבל כששרה שנירר מקימה את הכיתה הראשונה, כולם פותחים עליה פה גדול. אומרים לה, מה פתאום בנות הולכות ללמוד? בנות יושבות בבית. וזאת השאלה. האם שרה שנירר עשתה שינוי או עשתה שימור? או במילים אחרות, האם יכול להיות ששינוי הוא בעצם שימור, ושימור הוא בעצם שינוי? תודה רבה.